אהלן חברים, ברוכים בהם לערוצי V-Reviews. היום אנחנו הולכים לעשות אנבוקסינג לרמקולים מבית Q אקוסטיק, רמקולים אקטיביים מדגם M20. אז אתם מכירים את הנוהל, תנו לנו בלייק, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלנו זה הזמן לתקן זאת על ידי לחיצה על כפתור הסאבסקרייב למטה, ונתחיל מיד אחרי האות. לפני שנתחיל אני רוצה להודות לפיוז סטריאו, חנות הסטריאו הוותיקה והמקצועית בגבעתיים, שהם היבואן הרשמי של מותג Q אקוסטיקס בישראל, על כך ששלחו לי את הרמקולים האלה לצורך הסקירה. יצא לנו לא מזמן לזכור דגם עדפי של חברת Q אקוסטיקס. מדובר בחברה בריטית שהוקמה בשנת 2006, חברה שמתמקדת בייצור רמקולים, יש להם מגוון רחב שמתאים ככה לטווח די רחב של אנשים ומחירים, שהחברה ככה מאוד מפוקסת ללתת את התמורה המקסימלית לכסף בכל רמת מחיר שבה בעצם הם משיקים מוצר. בשלהי שנת 2020 חברת Q אקוסטיקס השיקו שני דגמים של רמקולים אקטיביים מסדרת Q Active שהם מיועדים לפלח השוק הבינוני גבוה, ובחודשים האחרונים הם השיקו את ה-M20 שזה בעצם הרמקולים האקטיביים שמיועדים לשוק הכניסה, לפלח השוק הנמוך יותר. המחיר של זוג הרמקולים האלה הוא 2,090, כלומר קצת פחות מ-2,100, והם מגיעים עם אחריות שנה. טיפה על הרמקולים האלה, זו רמקולים בתצורה של 2-way, עם טוויטר בקוטר של 22 מילימטר, ויחידת מידבאס או מיד וופר בקוטר של 125 מילימטר, שזה קצת פחות מ-5 אינץ'. בנוסף יש כאן פורט אחורי. טוב, אז לפני שנתחיל באנבוקסינג, גילוי נאות, הרמקולים האלה היו כבר פתוחים בתצוגה בחנות ונארזו חזרה, כך שהחוויה היא לא 100% בדיוק כמו לפתוח את הרמקולים בפעם הראשונה. אז קדימה, בואו נתחיל. בחלק העליון של התיבה כאן יש את הכיתוב Designed and Engineered in the United Kingdom. חברה מתגאה כמובן במסורת הבריטית שלה. כאן יש לנו קלקר כזה מלמעלה. כאן יש לנו קצת ניירת, בצורה מפתיעה יש לנו כאן, שימו לב, הוראות בטיחות בעברית. אני לא זוכר מתי פעם אחרונה ראיתי מוצר שהיבואן השקיע בתרגום לעברית של משהו מההוראות, לפחות לא מוצר אודיו, זה יפה לראות את זה. וכאן בעצם יש לנו מדריך נוסף. בצד יש לנו קופסת אקססוריס שנראה כך. בואו נראה מה יש לנו כאן בעצם. וואו, הרבה מאוד קופסאות, בואו נראה מה יש בהם. טוב, אז בקופסה הראשונה כאן יש לנו את כבל הרמקול. למעשה ה-M20 באים בתצורה של רמקול אחד אקטיבי, רמקול אחד פסיבי, אז המגבר נמצא רק ברמקול אחד, ואת המגבר השני מחברים בכבל רמקול אליו, כך שהוא רמקול פסיבי לחלוטין, ולכן בשביל זה יש לנו את הכבל רמקול כאן. כאן יש לנו את הכבל החשמל שמיועד כמובן לרמקול האקטיבי. עוד יש לנו כאן. אז כאן יש לנו את הספוג בשביל הפורט האחורי, למקרה שיש לכם יותר מדי בס. אז זה מה שיש בקופסה הזאת. וכאן יש לנו את השלט עם הסוללות, אז זה מגיע גם עם שלט שאפשר להעביר בין הכניסות השונות. זה מאוד יפה ובהחלט נוח, ומחשיב ברמת המחיר הזאת לקבל השקעה כזאת של גם שלט. אז זה היה קופסת האקססוריס. אוקיי, כך נראה הרמקול עצמו. הגימור שקיבלתי זהו הגימור השחור.
זהו הרמקול הפסיבי, מיד נוציא גם את הרמקול האקטיבי. טוב, אז ככה נראים הרמקולים, הם קומפקטיים, אבל מצד שני לא קטנים ברמה של להרגיש שזה איזשהו מוצר צעצוע. יש כאן באמת איזשהו גודל ביניים מאוד יפה. הגריל הוא גריל שמחובר בעצם עם הפס ניקל הזה לרמקול, ובעצם לא ניתן להסיר אותו, כך שאין אפשרות לראות את הדרייברים. אני לא ממש יודע מה עומד מאחורי ההחלטה הזאת. אנחנו בדרך כלל אוהבים לראות את הרמקולים שלנו עם כל הדרייברים היפים, וכאן זה בעצם גריל שהוא גריל קבוע. יש לנו כאן את האיתור של ה-Q אקוסטיק למטה, מתחתי, כמו שאמרתי הפס ניקל הזה שבעצם מחזיק את הגריל. התיבה עצמה באמת מרגישה בחומר מאוד נעים, חלק כזה. גם ברמת המחיר הזאת Q אקוסטיק לא נותנים לנו תיבה מרובעת משעממת, יש לנו את כל הפינות המעוגלות האלה. זאת השקעה שאני מאוד מעריך, בטח ברמת המחיר הזאת. הרמקול מרגיש מעוצב, יפה. אז בואו נעבור בעצם מה שיש לנו כאן ברמקול האקטיבי. אז כמובן יש לנו כאן את חיבור הרמקולים. מכאן בעצם אנחנו מחברים את כבל הרמקולים לרמקול הפסיבי. יש לנו כאן כניסה אחת של RCA, שאנחנו יכולים להשתמש בשביל לחבר איזשהו מקור שמוציא אות אנלוגי. יכול להיות נגן CD או איזשהו סטרימר שיש לו דג בפנים או משהו כזה. כניסת AUX, בעיניי קצת פחות שימושי. יש לנו כאן יציאה לסאב-בופר, שזה גם מצוין לראות את זה ברמת המחיר הזאת, שנותנים לנו את האפשרות גם לרכוש סאב-בופר ולחבר במידה ואנחנו רוצים יותר בס. אז זה מצוין שיש לנו כאן את יציאת הסאב הזאת. יש לנו כאן כניסה אופטית, יש לנו כמובן ממיר מובנה בפנים. אנחנו יכולים לחבר כאן בכניסה אופטית, זה יכול לשמש למשל לחיבור הטלוויזיה שלכם. אפשר להוציא כבל אופטי מהטלוויזיה, לחבר כאן ולהשתמש ברמקולים האלה במקום הרמקולים מובנים בטלוויזיה. יש לנו כאן כניסת USB לחיבור מחשב, שזה מאוד נדיר לראות ברמת המחיר הזאת. אני לא זוכר הרבה מוצרים ברמת המחיר הזאת שאפשרו בעצם דק USB, כלומר אפשר לחבר לכאן מחשב שישמש כמקור. זה בהחלט מפתיע לראות את זה. מצד שני, אין כאן כניסת USB רגילה אם אתם רוצים לחבר hard disk או איזשהו התקן זיכרון. אז יש כאן איזשהו טרייד אוף, ויכול להיות שלחלק מהלקוחות זה יתאים, לחלק פחות. כאן יש לנו את הכפתור של הבלוטוף, אז בטח בחיבור ראשוני צריך ללחוץ על הכפתור הזה בשביל לעשות את הפארינג. וכאן יש לנו שני סוויצ'ים. הסוויץ' הראשון הוא סוויץ' של left או right. הסוויץ' הזה בעצם קובע האם הרמקול הזה האקטיבי יתפקד כרמקול שמאל או כרמקול ימין. זה חשוב מאוד שהם שמו את זה כאן, מכיוון שהרמקול הזה צריך להיות מחובר לחשמל, ובבתים מסוימים יכול להיות שהשקע יהיה יותר קרוב לשמאל או יותר קרוב לימין, אז ככה שאתם יכולים להניח את הרמקול הזה קרוב אל השקע ולקבוע אם הוא left או right, ועל פי זה בעצם הוא ישלח את האות לרמקול השני. זה יופי של מחשבה. הנקודה האחרונה כאן, בעצם הסוויץ' האחרון כאן זה בעצם קובע את המיקום של הרמקול, ועל פי המיקום הרמקול בעצם משתמש ב-DSP, ב-Digital Signal Processing, על מנת לתת ביצועים אופטימליים ביחס למיקום. אז יש כאן שלוש אפשרויות. האפשרות הראשונה מסמלת פינה, כלומר אם אתם מציבים את הרמקול בפינה של חדר, ואז יש לו בעצם שני קירות צמודים אליו. האפשרות השנייה זה צמוד לקיר. אם אין לכם אפשרות להרחיק אותו מהקיר, אז אתם יכולים להשתמש במצב ה-DSP הזה. והאפשרות השלישית זה בעצם בחלל פתוח, כלומר שיש לו מרחק מספיק גדול מכל הקירות. אז אני אעביר את הסוויץ' למצב הזה. כאן כמובן כניסת החשמל, ובגדול זה מה שיש לנו כאן. אני חושב שברמת מחיר כזאת, יש כאן יופי של עיצוב, יופי של מבחר כניסות, והן גם מסודרות בצורה יפה. כמובן כאן למעלה יש לנו גם את הפורט האחורי. אז כך נראים מקרוב ה-Q אקוסטיק M20. זה רמקול מחובר, אני בחרתי להשתמש באקטיבי בצד שמאל. חיברתי בכבל רמקול את הרמקול השני. דבר אחד ששכחתי להראות לכם זה הכפתורים למעלה, יש למעלה 3 כפתורים של להדליק ופלוס ומינוס של הווליום. אז יש גם את היכולת לשלוט ברמקולים מכאן.
אז הרמקולים מחוברים, צריך רק לעשות את הקישוריות של הבלוטוף, אז אפשר להתחיל להזרים מוזיקה ולהתרשם מאיכות הסאונד של ה-Q Acoustic M20. כמובן שבקרוב תעלה הסקירה המלאה, שם מספר לכם את כל הרשמים המלאים שלי. אז המשיכו לעקוב, הסקירה תעלה כמובן באתר הבית every-reviews.co.il וגם כאן בערוץ היוטיוב שלנו. אז במידה ונהנתם מהסרטון הזה, אשמח מאוד אם תפרגנו לנו בלייק, מאוד עוזר לנו להגיע לקהלי יעד חדשים, ועד הפעם הבאה חברים, להתראות.